אז כמובן שהתחקירים עוד יעשו. צבי, בזמן שכולנו מדברים אבל על ההפתעה, אפשר להגיד שהכתובת הייתה על הקיר. לצערי, בכאב אני אומר את זה, ואתם כאן כדי גם לזכור את כל מה שפינות שעשיתי על עזה וכל הדיווחים. אני רוצה אתכם סרטון מחודש האחרון, 3 שבועות. חמאס מפרסם מה הוא הולך לעשות, ממש ככה. בואו נראה את זה. זה תמונות שאפשר עדיין לשדר, ותבינו עד כמה הכל היה. חמ"ל, ממודר, עם תוכנית ברורה של יציאה על טנדרים, כמו שאתם רואים, בצה, בין תנועה לצירים, עם הטנדרים, לכיוון הגבול, פריצה וטילים, כמו שהייתה, טילים קודם, בהרעשה קודמת מה שהיה ההסחה, כניסה דרך הגדר, הנה הגדר, כניסה אל תוך, אחר כך אש, והגעה לבתים. מגיעים לבתים, רימונים, תכף נראה את התמונות הללו, וזהו, זה היה מול העיניים. עכשיו, ישראל אפשרה את התרגילים האלה. אגב, הטילים הללו נורו במהלך תרגיל. הנה הבתים, הנה הכניסה, הנה התרגול, הנה חמאס. איפה? איפה המודיעין? איפה אנחנו? עכשיו, חייבים להגיד רגע, תמיד צבי, כשאתה מתמודד מול אויב, כשאתה מתמודד מול אויב, אתה תמיד בודק את היכולות מול הכוונות. כי אתה במערב, במזרח, זה הכוונות שלו. הנה אני אומר לך, לחיזבאללה יש היום מעל 150,000 טילים שמכוונים מישראל, זה היכולות שלו. נכון. האם אתה עכשיו נכנס לתוך לבנון כדי לפרק אותם? אני לא אמרתי מה לעשות, אני מדבר אחורה. עזוב קדימה. אז אנחנו יודעים מה הכוונה. בוא נאמר ככה, אנחנו עכשיו באירוע נוראי. עכשיו את שאלתי מה הלאה, אינני יודע, אני רוצה לחשוב מה עכשיו קרה. מה עכשיו קרה, ומה שקרה, זה גם, זה יום כיפור, ויותר אפילו. וגם אני שואל את עצמי, האם אני מספיק, אמרתי והתרעתי. זה היה מול העיניים שלנו, ושאלה לא מה נעשה, מה עשינו דאז. אני לא בא ואומר אשמים ולא אומר כלום, אבל בואו תראו, זה התפקיד שלי בתור עיתונאי. לבוא ולומר, אמרנו, היה על הצג, השאלה שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו, גם למה סינואר פענח את כל זה בתור חולשה ויצא למלחמה. זו שאלה. והצליח לתפוס את ישראל מנמנמת, או לפחות לא מספיק ערנית לאירוע הזה שקרה, וזה ברור שזה קרה, עוד לפני שעושים את התחקירי העומק שלנו למה שיקרה כאן, למה שקרה ביום הקשה הזה.